הכנה לשינה. הרבש, מאמר 22, 1986. אישה כי תזריע. זה שרוצה לצאת מאהבה עצמית ולהתחיל בעבודה דלהשפיע, דומה שעוזב את כל המצבים שבו היה חי בהם. ועכשיו הוא מניח ועוזב את הכל, ונכנס לתחום שאף פעם לא היה נמצא שם. ומשום זה הוא צריך לעבור בחינת עיבור ויחל לידה, עד שתהיה לו היכולת לקנות תכונות חדשות. שזה זרה לרוחו ממה שקרה מיום היוולדו עד היום.